אמפנדס מכירים, פריקסה מכירים, אז בואו נכין פריקנדס, רמת קושי חודש אומוס עם הילדים בקערת מקסה, שמתי את כל מה שכתוב למטה ונתתי 10 דקות מנוחה. קים, אני צריך עזרה. מה אתה צריך? אני צריך שתפתחי לי טונה. מה את עושה? לא את זאת. טונה קלבו. חוויית פתיחה ידידותית. זה? ראיתם כמה שזה בטוח לילדים וזו הטונה הכי טעימה ואיכותית שיש, מגיעה כנתח שלם. כל מה שצריך זה להפוך את הקופסה על הצלחת עם שמן זית ספרדי איכותי, ככה שהשמן משמש גם לטיבול. שמתי אריסה, זיתים שחורים, בצל ירוק, עניינים, עמיית, כל הדברים, תפוח אדמה, ביצים. תבצק רידדתי וקרצתי עיגולים, שמתי טיפה ועשיתי טיק! איזה יופי, עשיתי קיפולים עם האצבעות קבב שלי, זה קצת קשה, אבל הצלחתי. איזה יופי, מרחתי בביצה והכנסתי לתנור. 190 מעלות ל-20 דקות, ותראו איזה דבר, יא בלולו, שם בלולו, אלא הוא לוקח את הביס! אה, משרד!